ערב טוב לכם, אנחנו פותחים עם פרסום ראשון, טקס הזיכרון ברחבת הכותל קוצר בשל תפילת המואזין. כתבנו המדיני אלירן טל, אתה עם הפרטים. אז מי באמת שולט בירושלים? זאת השאלה שאנחנו יכולים לשאול הערב בעקבות הפרסום הזה. מחר, ממש בשעה הזו, יתקיים ברחבת הכותל הטקס לזכר חללי צה"ל ומערכות האיבה. טקס שמתקיים בכל שנה בהשתתפות נשיא המדינה, רמטכ"ל וכל בכירי צה"ל ולא רק. וביקשו השנה לרגל חגיגות ה-70 למדינת ישראל להאריך את הטקס בכ-20 דקות נוספות, אבל אז התגלתה בעיה. דנה, מה הבעיה? המואזין בשעה 8:45, המואזין של הכנסייה, של המסגד הסמוך, מסגד אל-אקצא, ב8:45 קורא למתפללים המוסלמים להגיע לתפילה, ואף אחד לא חשב אולי לבקש ממנו לדחות בכמה דקות או להקריא את הקריאה לתפילה קצת יותר בשקט כדי לא להפריע לטקס המכובד שנערך בסמוך. אז פשוט החליטו לוותר על הזכות הזאת להאריך את הטקס שוב ברחבת הכותל המערבי, בבירת ישראל ירושלים. זה מה שקורה, הטקס לא יוארך והסתיים כרגיל ב8:30. אגב, לפי מה שאנחנו שומעים, היו ניסיונות בעבר גם להאריך את הטקס בדקות נוספות, וזה תורפד בגלל המואזין. כן, ועכשיו להכנות לחגיגות ה-70 למדינה. במסגרתן, לשכת הפרסום הממשלתי יצא בקמפיין נרחב תחת הכותרת "יש במה להתגאות". השלטים נתלים גם במגזר הערבי, שם דורשים להסירם. אלירן, אתה עם הפרטים גם בנושא הזה. כן, אז אנחנו מדברים למעשה על קמפיין נרחב שיצא בכל הארץ, גם שלטי חוצות, גם פרסום בתקשורת האלקטרונית, ושם נראים אנשים מצליחים מכל תחומי החיים, ישראלים גאים, שהם מספרים על סיפור ההצלחה שלהם, ורצו בלשכת הפרסום הממשלתית גם להראות את ערביי ישראל המצליחים, בין היתר את דוקטור מסעד ברום, מנהל בית החולים הגליל בנהריה, גם שחקנית טניס קרינה טורי מרהט בדואית, שהיא אלופת ישראל באירופה לטניס, לנוער. ו מה קרה? ערביי ישראל עכשיו דורשים להסיר את הקמפיין הזה, לא להשתמש בערביי ישראל הגאים. למה? כי מבחינתם יום העצמאות זה יום הנכבה, גם 70 שנה אחרי. בואו נראה את הכתבה. אני ערבי, נוצרי, ישראלי, ואני גאה להיות כאן היום. דוקטור מסעד ברהום הוא מנהל בית החולים בנהריה. אני רוצה להיות בין הטובות בעולם. אני רוצה להביא גאווה גם לרד וגם לישראל. קרינה טורי מרהט היא אלופת ישראל לנוער בטניס. שניהם מככבים בקמפיין "יש במה להתגאות" של לשכת הפרסום הממשלתית, שעלה במסגרת חגיגות ה-70 למדינה. פרויקט יפה, אבל במגזר הערבי זועמים ודורשים להוריד אותו ולא לפרסם את הקמפיין ביישובים הערביים. אנחנו לא חוגגים את עצמאות המדינה, הם אומרים, ולא גאים בה. פניתי ללשכת הפרסום הממשלתית כמחאה על השילוט הנמצא בכפר שלי ובכפרים וערים אחרות. צריכים היו להתחשב בנו כפלסטינים הנמצאים בארץ. אני ממשפחה שגורשה ורובה מפליטים בלבנון, בסוריה. אז אני ביקשתי להסיר את השילוט הזה והתחשב בנו. לשכת הפרסום הממשלתית קיבלה השבוע עשרות פניות של אזרחים ערבים. תוכן ההודעות דומה. חבר הכנסת איימן עודה לא פספס את ההזדמנות להוסיף שמן למדורת השסע, והוא דורש להסיר את שלטי החוצות. לקרוא לאחד כמוני לחגוג ביום העצמאות של מדינת ישראל, זו קריאה לרקוד על חורבנות 500 כפרים ערבים שנהרסו בשנת 48. אני בן העיר חיפה. בשנת 47 היינו 70,000 ערבים. והפכנו ל-2,000 ערבים. עכשיו רק דמיינו מה היו התגובות של אותם מקטרגים אם הקמפיין המאחד הזה היה עולה ללא השתתפות ערבים ישראלים. כן, השר לביטחון הפנים גלעד ארדן, ראית את הדברים. ערביי ישראל מבקשים להוריד את הקמפיין הזה, מה יש לך לומר? קודם כל, איימן עודה זה לא ערביי ישראל. איימן עודה הוא בדיוק כמו הגרועים שבאויבינו, לכן אני קיניתי אותו השבוע אויב מבית. הוא אדם שבעיניי חפץ בהשמדתה של מדינת ישראל, הוא פשוט מתחפש בקול הבכייני שלו ובדיבור לעתים הרך והענוג, פה במקרה לא הצליח לו, אבל הוא אדם שמסרב לגנות את רוצח הילדים אסד, הוא אדם שלא מוכן לקרוא לחיזבאללה ארגון טרור ולא מוכן לגנות פיגועים שבהם נהרגים חיילי צה"ל. אני חושב שזה כישלון של כל ממשלות ישראל בשנים האחרונות
ואני לא מסיר אחריות מאף אחד מאיתנו, על כך שעדיין לא הצלחנו לגרום לכך שאנשים מתואבים כמו מצליחים להתמודד לכנסת ישראל. כשמדברים על החשיבות של פסקת ההתגברות ועל הצורך לחוקק חוקים שבגץ לא יפסול, הוא וחנין זועבי וחלק מחבריהם, זו בדיוק הדוגמה למה הכנסת מנסה לייצר שיח מתון, שיח מאחד. אפשר להתווכח, אפשר לעשות הרבה דברים, להזדהות עם האויב ועם מי שחפץ בהשמדת ישראל, ולחנות את יום העצמאות נקבה 70 שנה אחרי, כשאנחנו מנסים לקיים כאן חיים משותפים, זה לא אדם שצריך להיות בקרנה שתומכת בסוריה ובטבח של אסד. ברור, אבל אחרי ששומעים את מה שאתה אומר, נשאלת השאלה, למה למשל לקצר את טקס יום הזיכרון בכותל ולא להתמודד אל מול קריאות המואזין, אולי להנמיך את הווליום, אולי... זו שאלה מצוינת. אני פעם ראשונה שומע את מה שלירן, מה שכתבכם המדיני, פרסם, ואני חושב שאם מארגני הטקס מעדיפים לוותר מראש על הדחייה או הפנייה למואזין ולהאריך את הטקס להנצחת חיילנו גיבורנו, זה דבר חמור ביותר. אני עכשיו, רק לפני מספר שבועות, פרסמתי עם השר אלקין את ההמלצה שלנו והתמיכה בחקיקה של כנסות של 10,000 שקלים לקריאת מואזין בשעות שאסור. אין פה מה לחשוש, אין פה הלכה, זה לא מחויב המציאות, זה משהו שהתפתח עם השנים, לא קיים במדינות אחרות בעולם. ואם יש אינטרס לאומי כמו טקס זיכרון לחללי צהל, ודאי שהוא אמור לגבור. צר לי מאוד אם באמת המארגנים מראש ויתרו, ואני אשמח מאוד לסייע בעניין הזה. אוקיי, פרשננו שמעון ריקלין, אחרי שהזדהו עם האויב בסוריה, עכשיו הם עולים מדרגה ומנסים לבטל קמפיין ממשלתי. כן, תראי דנה, כל זמן יש חלוקה שגם השר עכשיו עשה עם איימן עודה, שהוא לא מייצג את הציבור הערבי. אבל ועוד עשה, תשים לב מה קורה. אנחנו כל הזמן אומרים, ואני בטוח שיש באמת ציבור ערבי שחפץ להיות חלק מישראל וחפץ להיות שותף שלה. אבל בסוף תשים לב, לא מדובר בבלד. הוא נבחר להיות יושב ראש הרשימה המשותפת בבחירות חופשיות. הציבור הערבי בוחר באנשים האלה פעם אחרי פעם. איך, מה אפשר לעשות נגד זה? איך אפשר לעשות את ההפרדה בין אלה שרוצים להיות חלק ממדינת ישראל ועם ישראל, לבין טיפוסים כמו איימן עודה שנבחרים ובסוף עושים מה שהם עושים? אני חושב שאנחנו צריכים להראות בצורה הרבה יותר חדה וברורה, קודם כל שאנחנו לא משתפים פעולה עם הרשימה הערבית המשותפת. הרבה פעמים אנחנו, באמת לא רק בליכוד, בכלל מפלגות הקואליציה, נותנים להם בעצם לבוא ולייצג מולנו את הצרכים של הציבור הערבי, ואז הם מציגים כאילו שהם הביאו את התוצאה. למרות שההחלטה היא החלטה של משאבים, ראש הממשלה הרי הקצה משאבים חסרי תקדים בשנים האחרונות לסיוע לציבור הערבי, כן, לסגירת הפערים, ואנחנו צריכים לחדד הרבה יותר, לא צריך לייצר איתם שום שיח ושום הידברות. כל הרשימה המשותפת, כל הזמן תומכת באויבי המדינה, אנחנו צריכים לפעול ולהתמקד בכך שהם לא יוכלו כלל להתמודד לכנסת, אנשים כמוהו, כמו ג'מאל זחאלקה, כן, כמו חנין זועבי, לשמחתי הצלחתי להכניס לכלא את אחד מהם שיבריח טלפונים סלולריים למחבלים, עוד דבר שמלמד על סדרי העדיפויות של הרשימה המשותפת, אבל כן, צריך לעשות חושבים הרבה יותר, איך אנחנו פועלים ישירות מול הציבור הערבי. דרך אגב, אני במשטרת ישראל, הקמפיין לגיוס שוטרים ערבים שהצלחנו לגייס פי, כן, שלושה מוסלמים למשטרה, בעיניי יש לזה חשיבות גדולה, לא נעשה ישירות מולם ולא היה להם שום קשר, הם אלו שבאו והפגינו מול ראש הממשלה ומולי כשחנכנו שם תחנות משטרה חדשות. כן.